גבירותיי ורבותיי, בפעם הקודמת בעצם דיברתי, אולי בפירוט יתר, על המהפך הבאמת גדול של ההומינידים, ובניגוד למה שדרווין בזמנו חשב, ובניגוד למה שאנחנו חשבנו הרבה מאוד שנים, הסתבר שההליכה הזקופה והעלייה בנפח המוח זה שני דברים שלא קשורים אחד בשני. ההליכה הזקופה כנראה הייתה תנאי בל יעבור להסתגלות לסוואנה, בעוד שהעלייה בנפח המוח קרתה בעצם מיליונים של שנים לאחר מכן, לפחות 2 מיליון שנים לאחר מכן החלה העלייה הדי פתאומית בנפח המוח. אני סיפרתי לכם על טביעות הרגל של לייטולי בטנזניה, והדגשתי גם את העובדה המאוד חשובה, שכאשר אני מחזיר אתכם לאותה שיקופית שאיתה התחלתי את הקורס למשל, בניגוד לכל הפרדיקציה שעבדה יפה מאוד, כאשר מסתכלים על כף רגלה של הגברת ומתייחסים אל היצור הזה כאילו פרדיקציה של אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, כלומר כאילו פרדיקציה של לוסי, אנחנו רואים שבנקודה הזאת של כף הרגל הוא בעצם לא צדק. הקל, זה הביולוג הגרמני הגדול והפלמבוי מאוד, שהעז לעשות את לייעץ על הציור הזה. ההליכה הזקופה היא באמת הייתה מהפך גדול. אני בזמנו, בפעם הקודמת, דיברנו על כך שההליכה הזקופה, יש לה את היתרונות העצומים של גמיעה של מרחקים עצומים, במיוחד באזורים חמים כמו הסוואנה, לא במהירות, אבל הם יכולים לגמוע, הם מאפשרים להומינידים האלה לגמוע מרחקים עצומים עם מינימום אנרגיה. והזכרתי את העובדה הזאת שאנחנו, כשאנחנו עומדים בעצם, אנחנו משולים לעמוד מעילים שעליו תלויה כל מסת הגוף. כמעט ואנחנו לא משתמשים באנרגיה בשביל להשיג את התנוחה הזאת. ונתתי את הדוגמה המאוד חשובה, אם ניקח למשל כלב שהוא שוכב פרקדן, ונמדוד את צריכת האנרגיה שלו על ידי זה שאנחנו בודקים את החמצן שהוא נושם, או את כמות החמצן שהוא נושם, ואנחנו נראה שלעומת השכיבה פרקדן על הרצפה, כשהוא עומד על 4 רגליים, בניגוד או כל כך שונה, בניגוד לאינטואיציה של כולנו, הוא צורך הרבה מאוד אנרגיה, כמעט 50% יותר מאשר כשהוא שוכב פרקדן על הרצפה. לעומת זאת, אם ניקח אדם ששוכב פרקדן על הרצפה, ואנחנו נעמיד אותו זקוף, אנחנו נראה שבסך הכל הוא מוציא, לעומת השכיבה על הרצפה, הוא מוציא רק עוד 10% של אנרגיה. וה10% אנרגיה הזאת זה בעצם לנטר או לשמור על הגוף שלא ייפול מעבר לבסיס המשען שלו. וברגע שאנחנו רוצים ללכת, ברגע שאנחנו רוצים להתקדם, לא לרוץ, ברגע שאנחנו רוצים להתקדם, אנחנו בסך הכל מוציאים את מרכז הכובד מבסיס המשען של הגוף, ואנחנו מתחילים כאילו ליפול ברצף, דבר שמזכיר מאוד מריונטה. כי כל ההליכה שלנו היא בעצם מטולטלות שעוזרות לנו להתקדם באמת עם מינימום של אנרגיה. ואני הבאתי גם את הדוגמה המאוד דרמטית שעד לפני שנים לא רבות, שאפשר היה לתעד את המעשים של מה שנקרא אבוריג'ינלס, כלומר שבטים, לא אומרים פרימיטיביים, אבל השבטים שעדיין חיו כמקדמת דנה, הם היו בעצם הורגים את הטרף, בניגוד למה שאנחנו כולנו חושבים, לא על ידי חיצים ולא על ידי אבנים, הם היו הורגים את הטרף על ידי זה שהיו פשוט הולכים אחריו ומחסלים אותו בהליכה. אחרי יום הוא עדיין מאוד שובב,
אחרי יומיים הוא כבר לא מחייך, ואחרי שלושה ימים של מרדף כזה בהליכה, הוא פשוט קורע מעומס ומחוסר אנרגיה. רק אז משתמשים ברמחים ובחיצים או באבנים. אולי השארתי את הרושם שזה בעצם הדבר החשוב ביותר. יש הרבה מאוד, למעשה יש מכלול עצום של הצעות, למה הלכנו זקוף. מחלק אחד של ספקטרום ההצעות האלה הוא מאוד מאוד פשוט. דברים מאוד נאיבים, כאילו שהוא צריך, בסוונות יש הרי את העשב הגבוה, ובשביל להיות בכוננות ולהיות כל הזמן ער, הוא צריך להתרומם מעל הסוונה. זה בצד אחד המאוד מאוד נאיבי של ספקטרום ההסברים. בצד האחר יש סינריוס מאוד מאוד מתוחכמים על היכולת להביא מזון לתא המשפחתי בדברים כאלה. כמובן זה דבר שצריך הבאת המזון זה דבר שצריך להצטייד בו, הבאת מזון לתא המשפחתי, זה דבר שצריך לצייד אותנו בהליכה זקופה ולשחרר את הידיים. ויש עוד באמצע עוד כמה הצעות, ואני כבר אומר מראש שזה ההסבר שאיתו התחלתי, והוא ההגיוני ביותר בעיניי, הוא לא בהכרח מבטל את כל השאר. למשל, יש חוקר אנגלי שטוען את הטענה המאוד מוזרה על פניה. הוא אומר, כשהומיניד הולך בסוונה, הצל שהוא מטיל על הרצפה ליד קו המשווה, הצל שהוא מטיל על הרצפה הוא צל קטן מאוד. מה העניין הצל להליכה הזקופה? ובכן, ככל שהצל הוא יותר קטן, זה אומר שבהליכה הזקופה הוא נתון לפחות קרני שמש שנופלות עליו. כמובן שאם ניקח זברה, אנחנו נראה שהצל שהיא מטילה על הרצפה הוא גדול מאוד. כלומר, לפי דעתו, ההליכה הזקופה היא באמת חלק מהרגולציה של משטר החום של הגוף באותם תנאים מיוחדים. לא רק זה, ברגע שהוא נעמד על שתיים, הוא מתרחק מהקרקע החמה, גם זה נותן לו יתרון. וכל הדברים האלה, כולם חוברים בעצם ביחד, בלי שנדע בדיוק, קשה מאוד לעשות את הניסויים האלה, אבל בלי שנדע בדיוק מה בדיוק, כמה מבין כל הסיבות האלה, הוא הסיבה המכריעה, אולי זה צירוף של כל הדברים האלה ביחד. אני רק רוצה להשאיר אתכם המשוכנעות העצמית שלי אחרי שלמדתי את הדברים האלה בצורה אינטנסיבית. זו בניגוד למה שלימדו אותנו בספרים שלנו, הטכנאי הצעיר וכל אלה, בניגוד למה שלמדנו, אנחנו לא ויתרנו על כלום, אנחנו לא הקרבנו כלום. אנחנו בעצם זכינו למנגנון שבקונטקסט הסוואנה הוא באמת מנגנון שנותן לנו יתרון עצום. יכול להיות שזה סיבה אחת, יכול להיות שזה צירוף של כמה וכמה סיבות. ובכן, אמרתי, בניגוד למה שהקל סרטט, אנחנו רואים שלפני 3.5 מיליון שנים, זוכרים את שביל העקבות של ליטולי, אין לנו ספק, ואנחנו גם מכירים את זה מהעצמות של כף הרגל שאנחנו מצליחים לגלות, אין לנו שום ספק בזה שכף הרגל היא לא זו שמצוירת בציור הפנטסטי של הקל, אלא זו כף רגלו של האדם הכמעט מודרני. באמת, כמעט ואי אפשר לראות הבדל בעקרונות כף הרגל, אי אפשר לראות הבדל בין לוסי, זה לא של לוסי, אבל בין אפרנסיס לבין כף הרגל שלנו. וכבר הדגשתי את העובדה הזאת שיש לנו כאן את ציר האורך של כף הרגל, יש לנו את העובדה גם שיש לנו כאן קשת שאנחנו קוראים לה הקשת האורכית, הקשת הלונג'יטודינלית, שהיא גם מאפיינת את כף הרגל שלנו.
יש לנו גם את הקשת הרוחבית, הטרנסוורסלית, מצד לצד, והחשוב מכל זה העובדה שהבוהן מסודרת על הציר, ציר האורך של כף הרגל. וזה מהסיבה הפשוטה, חלק ממנגנון ההליכה שלנו, או מהמנגנון של הנפילה שאיתו התחלתי, אנחנו בעצם דוחפים את עצמנו, והכל בזכות העובדה שהבוהן היא באמת מסודרת על האקסיס, על הציר האורכי של כף הרגל. ובכן, הכל טוב ויפה, וכמובן בניגוד מובהק לכף רגלו של הצ'ימפנזי, שהבוהן היא בעצם, אנחנו קוראים לבוהן שהיא סוטה כלפי אמצע, כלפי קו האמצע. כמובן שזה מעניק לו, אין לו, כל כף הרגל היא כף רגל של פלטפוס מובהק, וזה כמובן נותן לו את היתרון הגדול, מבחינתו זה דבר חשוב, של יכולת לטפס על ענפים ועל עצים, משום שכף הרגל וכף היד כמעט פועלות ביחד לאפשר לו את הטיפוס הזה. הזכרתי גם כמה דברים, ואני רוצה לחזור עליהם, משום שבאמת הם דברים מאוד מאוד עקרוניים. ניקח הדבר הראשון במימוש ההליכה הזקופה, זה כמובן ירידה של מרכז הכובד. החץ הזה הוא בסך הכל מתאר את מיקומו של עמוד השדרה, ומרכז הכובד של הגוף נמצא בערך בסביבה הזאת, וכמובן ברגע שאתה מזדקף, הדבר החשוב, או אחד הדברים החשובים ביותר, זה להוריד את מרכז הכובד אל בין עצמות הירחיים, אל בין מפרקי הירחיים, או קרוב מאוד למפרקי הירחיים. זאת הסיבה, דרך אגב, שאצל צ'ימפנזי, שאם מאלצים אותו ללכת זקוף, כי הוא לא הולך זקוף מתוך רצון, אבל אם מאלצים אותו, או שאם הוא נזקק להליכה זקופה קצת, אנחנו רואים שכל גופו מטלטל מצד לצד, משום שבאמת יש הפרש גדול בין החלק האחורי, הפרש בגובה, בין החלק האחורי של חלקו התחתון של עמוד השדרה, לבין החלק הקדמי של מה שנקרא עצמות השט. זה הדבר החשוב ביותר. הדבר השני זה אותם להבים שדיברנו עליהם, שאצל הצ'ימפנזי הם פונים אחורה, כשמאלצים אותו לעמוד זקוף, ואצלנו הם פונים הצידה. והסיבה לכך שהם פונים הצידה, זה הקפיץ הזה שציירתי אותו היום כאן, היום בבוקר, הוא מייצג את אחד השרירים החשובים ביותר, שאצל הצ'ימפנזי השריר הזה דוחף את הרגל אחורה, כלומר, זורק את הגוף קדימה. פה חשוב לנו מאוד, משום שרגל אחת מונפת באוויר, בהליכה דו-רגלי, חשוב לנו מאוד שבצד השני השריר הזה יחזיק את האגן ולא יאפשר לו ליפול. והזכרתי כבר את העובדה החשובה שבמחלות מסוימות, בשיתוק ילדים או משהו כזה, כשהשריר הזה משותק, אנחנו רואים את ההליכה הטיפוסית של השריר בעצם לא מסוגל להתנגד לנפילת מרכז הכובד. והדבר השלישי זה כמובן התזוזה של הברכיים קרוב ככל שניתן לקו האמצע של הגוף. משום שברגע שאנחנו, ואז זוכרים את התרגיל שהראיתי לכם, ברגע שהרגל יורדת בצורה ישרה למטה, אני מרים רגל אחת ואז אני נופל. כאשר הברכיים מתכנסות לקו האמצע, זה מאפשר לי לעמוד על רגל אחת מבלי להתאמץ רבות. וזה כמובן דבר סיקלידי, הוא כל הזמן חוזר במהלך ההליכה, זה מתחלף מימין לשמאל, והשרירים האלה וההתכנסות של הרגליים, ההתכנסות של הברכיים, כולם מאפשרים את ההליכה המאוד מאוד יעילה הזאת. בכל זאת, הגנה של לוסי, למרות שהוא כולו באמת
הגנו של מישהו שמעלך על שתיים, על כל סימניה, כולל הברכיים, כולל כף הרגל, כולל הכל. בכל זאת היה דבר מאוד מוזר, כשנתקלנו בפעם הראשונה בהגנה של לוסי, ובהגנם של האוסטרלופיתקים, אוסטרלופיתקוס אפרנסיס. שמנו לב לכך שלמרות כל הדברים שכבר הזכרתי, הרוחב של תעלת הלידה הוא עצום. הרבה מעבר למה שאנחנו, הרבה מעבר לרוחב תעלת הלידה של האישה המודרני. והדבר הזה הוא מאוד מפליא, משום שכאן דרך תעלת הלידה הזאת צריך לעבור נפח ראשו של התינוק, הוא בעצם שליש מנפח מוחו של התינוק שלנו. למה צריך כזאת תעלת לידה כל כך רחבה? והדבר הזה הוא לא רק בערכים יחסיים, אלא אפילו בערכים אבסולוטיים. אנחנו רואים כאן את אגן האדם המודרני, ואנחנו רואים פה את אגנה של לוסי, ואפשר לראות את ההבדלים האלה. ואם אני שם אחד על השני, אתם יכולים לראות שכל האזור הזה, כל האזור הזה, הצהוב זה הגנה של לוסי, הלבן זה הגנה של האישה המודרנית. וזה דבר מאוד מפליא, משום שאנחנו יודעים שזה בעצם צוואר הבקבוק, אם אפשר לקרוא לזה, צוואר הבקבוק בזמן הלידה. אנחנו יודעים גם, ואפשר לתעד את זה היום ביוטיוב, רואים את זה יפה מאוד, הצ'ימפנזי שהיא יולדת או ממליטה, כן? זה דבר מאוד מאוד פשוט. אתם רואים איך היא הולכת בכלוב, ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, אופ, נעצרת, הילד יוצא, ממשיכה ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה. אוקיי? כלומר, ובאמת, צוואר הבקבוק זה רוחבו של האגן וגודלו של הראש. וגודלו של הראש של הצ'ימפנזי לא היה שונה מגודלו של הראש של לוס של צאצאה של לוסי. אז למה יש לנו את הרוחב הפנטסטי הזה? זאת הייתה שאלה, ובאמת בהתחלה הכל התמקד באובסטטריקה. אובסטטריקה, אולי מכניזם החילוץ מתוך הרחם הוא קצת שונה, והוא לא מסתובב את הסיבוב הטיפוסי שאנחנו מכירים, כל הדברים האלה, עדיין רוחב האגן הוא יותר מדי גדול. אנחנו רואים השחור זה ראש הילד, ואנחנו יכולים לראות שבאמת בשלבים השונים של ירידה ויציאת הילד מתעלת הלידה, אנחנו רואים שבחלק האחרון של הלידה, זה מה שנקרא בצער תלדי בנים. אוקיי? לעומת זאת, תשימו לב שאצל לוסי יש עדיין הרבה מקום. בשביל מה המקום הזה? ומאחר, ואנחנו מכירים את זה כבר טוב בביולוגיה, הטבע הוא מאוד מאוד חסכני. אין כזה מתנות חינם. הוא מאוד מאוד חסכני, והשאלה הגדולה היא למה? סליחה. בשנות ה-80 הצענו שבעצם זה לא קשור, הדבר לא קשור לבעיות אובסטטריות או גינקולוגיות, אלא זה קשור בעצם לביומכניקה של ההליכה. ובשביל שתבינו, אני לוקח את הדוגמאות הפשוטות ביותר, ההליכה הדו-רגלית, אם ניקח באמת דוגמה פשוטה, ניקח את זוג הרגליים כשני להבים של, כלהבים של מספריים עם ציר ביניהם. הנה זוג הרגליים והציר שביניהם. ואז מה שקורה, וזה קורה רק בהליכה דו-רגלית, ברגע שאנחנו זורקים רגל אחת קדימה, ברגע רגל אחת נשלחת קדימה, תשימו לב מה קורה למרכז הכובד או למפרק הירך. אתם תשימו לב, הוא נופל ירידה די משמעותית. ולאחר מכן, חוזר חלילה, הוא עולה. ואני רוצה לחזור על זה שוב פעם.
הופ, יורד, ועוד פעם עולה. זה דבר שבא, שנובע בעצם מהגיאומטריה של ההליכה הדורגלית. כי כלב, למשל, ברגע שהוא שולח רגל אחת מרגליו האחוריות, הגוף נתמך על ידי הרגל מנגד של הרגליים הקדמיות. כאן יש לנו בעיה. יש הרבה בעיות, אבל זאת בעיה, אחת הבעיות האקוטיות של הליכה דו-רגלית. אני רוצה לחזור על הדבר הזה, אני רוצה לחזור על הדבר הזה, כי זה מבחינה, ותשימו לב, אין כאן ברכיים, ואין כאן כף רגל, ואין כאן את כל המכניזם, אין אגן בכלל. בסך הכל, אני מתחיל עם דבר מאוד פשוט, כמו זוג להבים של מספריים, שאני, ברגע שאני משלח להב אחד, אנחנו רואים את מרכז הכובד נופל. וזה דבר מאוד לא רצוי. למה? א', משום שנפילת מרכז הכובד מהווה טראומה די גדולה על המפרקים של, שמתחת למרכז הכובד. על מפרקי הברכיים, אתם יכולים להגיד, רבותיי, מה נופל בסך הכל? גם אצל האדם המודרני זה נופל 5 סנטימטר. 5 סנטימטר, אם ניקח בחשבון 40 קילומטר של הליכה, זה זצים רציניים ביותר עם כל צעד. מה? בלי זה, בלי ריצה, אני לא מדבר. אנחנו, אין שום טעם לרוץ. אין שום היגיון בריצה. אני מדבר על הליכה, על הליכה שהיא מאוד מאוד אפקטיבית. אז זה דבר אחד. כלומר, עם כל צעד מרכז הכובד נופל, ואז מה שקורה לנו זה שזה מהווה טראומה די גדולה, במיוחד אם מדובר על הליכה ממושכת וסיקלידית, זאת אומרת, זה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב ושוב. זה טראומה למפרקים, ארטריטיס, כל מיני דברים שהם מאוד לא רצויים. הדבר השני, תשימו לב, עם כל צעד, אני בעצם צריך להשקיע אנרגיה לצעד הבא, אני צריך להשקיע אנרגיה להרים את מרכז הכובד. במקום שאני אשקיע אנרגיה לקדם את הגוף קדימה, אני משקיע אנרגיה להרים את מרכז הכובד. איך כל הדבר הזה מתחבר להגנה של לוסי? זה קורה דרך אגב גם באגן שלנו. ואם תלכו בים ביום קיץ יפה ונחמד, אתם יכולים לראות כיצד אנשים הולכים ומרכז הכובד מאחורה הולך ונופל. צריך לשים לב. שלא יאסרו אתכם חס ושלום. וכאן באמת מה שקורה זה מהשיעורים הבסיסיים באנטומיה שאני מלמד, אתם רואים שיש לנו כאן מה שנקרא תנועה של גל. ירידה ועלייה, ירידה ועלייה. וזה חשוב מאוד, חשוב מאוד לצמצם ככל שניתן, אי אפשר לצמצם לגמרי, אבל לצמצם ככל שניתן את נפילת מרכז הכובד. אפשר לעשות את זה בשתי דרכים. דרך אחת אנחנו תכף נראה, לוסי נקטה בה, לוסי ובני מינה, והדרך האחרת אנחנו נקטנו בה בהמשך עם תהליך האבולוציה. ותכף תראו למה אני מתכוון. ובכן, תשימו לב, שוב פעם, הגנה של לוסי, ואתם יכולים לראות יפה מאוד שזאת תעלת הלידה, ואתם יכולים לראות את העובדה המאוד מעניינת, שעצם, מפרק הירך מצוי בחלק החיצון של תעלת הלידה. כלומר, אולי לא צריך בכלל להתייחס לעניין תעלת הלידה, אלא להתייחס לעובדה, שבחלק החיצוני של תעלת הלידה יש לנו את מפרקי הירך. והדרך האחת להתגבר על נפילת מרכז הכובד, זה להרחיק את עצמות, את מפרקי הירך ככל שניתן. ותכף תבינו את המנגנון. הנה למשל הליכה רגילה. אתם רואים כאן את נפילת מרכז הכובד עם כל צעד. שימו לב רבותיי,
בשביל לעשות את הדברים לסטנדרטים, אני מתייחס אל גודל הצעד כקבוע. אוקיי? נאמר חצי מטר, גודל הצעד הוא קבוע. וכל הדוגמאות שאני נוקט בהם, הם כשגודל הצעד הוא קבוע. פשוט בשביל להתמודד עם כל השאלות. אז מה שאנחנו רואים פה זה שאין אגן, אין אגן בין הרגליים, כלומר כמו מספריים, מרכז הכובד נופל. כאשר אנחנו מכניסים את האגן בין הירחיים, אוקיי? אנחנו יכולים לממש חלק מאורך הצעד על ידי סיבובו של האגן. אוקיי? זה דבר חשוב מאוד. ועל ידי כך, תשימו לב, ברגע שאני מסובב את האגן, זה האגן, המקל הזה פה, תשימו לב שנפילת מרכז הכובד מצטמצמת מאוד. אוקיי? אז יש לנו כאן דבר כזה. יש זוג רגליים שאין אגן ביניהם, ומרכז הכובד נופל. כאשר שמים את האגן, ואת זה אפשר גם לראות יפה מאוד בים, חלק גדול מאורך הצעד הקבוע מתממש על ידי רוחבו של האגן. אופה. רוחבו של האגן, זה מה שכאן קובע. ומאחר ולוסי התמודדה עם הדבר הזה, היא הרחיבה את האגן ככל שניתן בשביל לצמצם את נפילת מרכז הכובד. הדבר הזה הוא חשוב במיוחד אצל לוסי, משום שהיא ירשה, כפי שאתם זוכרים, היא ירשה את הרגליים הקצרות של אבותיה, כלומר של הצ'ימפנזי. ואיך זה קשור? שימו לב, זאת לוסי כמובן, כאשר הרגליים הן קצרות, מרכז הכובד נופל בשיעור הזה. אבל כאשר הרגליים ארוכות מאוד, כמו שאנחנו עשינו, מרכז הכובד נופל בשיעור קטן מאוד. אוקיי? כלומר, לוסי, משום שהיא הייתה עדיין, או ירשה באבונותיה, את הרגליים הקצרות של סליחה, כולם חולים שמעתי. לוסי, משום שהיא ירשה באבונותיה מאביה הקדום את הרגליים הקצרות, היא הייתה לה בעיה כפולה. רגליים קצרות לאורך צעד מסוים, היא מהווה בעיה, ולכן היא פיצתה את המנגנון על ידי הרחבה פנטסטית של האגן. כלומר, הרחקה פנטסטית של מפרקי הירך אחד מהשני. הדבר הזה יוצר בעצם את אותו דבר כמו שאצלנו. אצלנו האגן הוא צר, והרגליים הן ארוכות, והתוצאה היא יוצאת אותו הדבר. כמובן, בהרצאות פחות פורמליות, יש תמיד מי שקופץ ושואל אותי, אז אם כך, למה היא צעדה מטר, הייתה יכולה לצעוד חצי מטר? והיה משיג את אותה תוצאה. טוב, כמובן בתרגילים האלה הם תרגילים תיאורטיים, אבל אל תשכחו שאם היא הייתה בוחרת לצעוד חצי מטר, בעשרה קילומטר שהיא צריכה לגמוע, יש לנו את מספר הנפילות כפול מאשר אם המרחק היה מטר. כן, בבקשה. שאלה מצוינת. אנחנו, הדבר הזה, זה לא ש... השאלה היא כזאת. למה ש... אם לוסי יש לה את הבעיה הזאת, למה היא לא העריכה את הרגליים והרחיבה את האגן? תזכרו שבאבולוציה אנחנו לא מצוידים בהיינדסייט, אוקיי? אין לנו את הדבר הזה. היא פתרה את זה בצורה כזאת. ויש כאלה שאומרים, בגלל הדבר הזה, שאולי זה מה שמצביע על כך,
שלוסי לא בדיוק על הקף שלנו. אוקיי? פתרה את הבעיה בצורה אחרת. בבקשה? הזכר קרוב לוודאי גם כן, אותו הדבר, למרות שאין לנו אגן שלם של זכר. אבל כל הסימנים שם מראים על זה שהרוחב הוא עצום. כעת, תשימו לב לעוד דבר, לעוד שיקול של, של, של כדאיות. אתה יכול להאריך את הרגליים, ואתה יכול, על ידי זה שאתה מאריך את הרגליים, אתה מצמצם את רוחבו של האגן, בגלל שיש לזה יתרון גדול. אבל אם אתה מצמצם את רוחבו של האגן, נפח המוח כבר לא יכול לעבור דרכו. אוקיי? אז כל הדברים האלה זה מה שאנחנו קוראים היום, כמובן, בתיאוריית המשחקים. תיאוריית המשחקים היא זו שמנסחת את שביל הזהב של כל הדברים האלה. צריך לקחת בחשבון את כל הדברים האלה ביחד, והאורגניזם בסך הכל, הוא עושה את החישוב, כמובן במרכאות עושה את החישובים, אבל הוא מוצא את דרך הזהב במכלול כל הבעיות האלה. ואני אסביר לכם בדיוק למה הכוונה. זה כמובן ציור שעשיתי באמצעות מחשב. הרחבתי את האגן מאוד. כאשר מרחיבים את האגן מאוד, תשימו לב שהמשקל, משקל הגוף, מוענקת לו בעצם זרוע מנוף יותר גדולה. כלומר, השרירים האלה צריכים לעבוד עוד יותר קשה, בשביל שהגוף לא ייפול. אז לוסי והאדם המודרני וכל אותם הומינידים לוקחים בעצם מכלול שלם של נתונים, ובוחרים להם את מה שנקרא שביל הזהב. היום כמובן זה מה שנקרא תיאוריית המשחק, היא זו שמככבת בכל המשחקים האלה. ובכן, עניין, עד פה זה עניין ההליכה הזקופה. ההליכה הזקופה, עם כל הבעיות שאני כאן מתאר אותן, ההליכה הזקופה, סך הכל היתרונות שהיא נותנת, מן הסתם, הם הרבה יותר מאשר החסרונות שמניתי אותם. משום שאחרת לא היינו נוקטים באסטרטגיה הזאת. אני רוצה לחזור בחזרה לנקודה האדומה הזאת, חצי הדרך, אוסטרלופיתקוס אפריקנוס, לוסי ובני מינה. ולתת לכם טעימה של מה בעצם אנחנו מוצאים יותר קדום. הגילויים הם דרמטיים מאוד. ובכן, קצת יותר קדום, אני מדבר על 4.5 מיליון שנים, יש לנו הומיניד, שאנחנו קוראים לו אוסטרלופיתקוס אנמנזיס, קצת מאוד אנחנו יודעים עליו. באמת, שברים מעטים אנחנו מכירים. אבל אתם יכולים לראות, זה באמת חלק מהשברים המעטים, יש לנו חלק מהפנים, חלק מהלסת. מה כל כך מעניין פה? אופ. מה כל כך מעניין פה? אם ניקח למשל צילום רנטגן שלנו, אתם יכולים לראות שכל האזור של קדמת הלסת והסנטר הבולט הזה, הוא מאפיין אותנו מאוד. אני כבר דיברתי על כך, שזה באמת האייקון המובהק מעבר לעלייה בנפח המוח, ואולי שני הדברים האלה קשורים אחד לשני. האייקון המובהק זה שלנו, של הומו סאפיינס, זה העובדה שהחלק התחתון של הסנטר, של הלסת, בולט קדימה בצורת סנטר שכל אחד יכול לחוש בו. אצל הצ'ימפנזי אין לנו את הדבר הזה. אין סנטר, הוא מאוד מאוד אלכסוני. וכאן זה מחזיר אותנו בחזרה לאותה לסת שהראיתי לכם קודם. הנה יש לנו כאן את אנמנזיס. אתם יכולים לראות, ותכף נראה את זה אפילו יותר טוב. אוקיי, עוד נקודה.
אתם יכולים לראות כאן יפה מאוד את הקונטור, שהוא לא קונטור של צ'ימפנזי, אבל הרבה יותר דומה לצ'ימפנזי מאשר אפרנסיס, לוסי. אוקיי? אצל לוסי אנחנו רואים כבר סנטר, אין סנטר, אבל אנחנו רואים את האלמנט הקדמי של הלסת הרבה הרבה יותר זקוף מאשר אנמנסיס. ויש עוד כמה סימנים מאוד, הנה זה דרך אגב צילום CT של הסנטר של צ'ימפנזי. ויש כאן עוד כמה סימנים, באמת הממצא הוא ממצא מאוד מאוד זעיר, אנחנו יכולים לראות חלק מהשיניים, אנחנו יכולים לראות חלק מעצם הירך שמעידה על כך שהוא הלך זקוף, אפילו אתם יכולים לראות את גודלה של הניב, שהוא מזכיר יותר את הצ'ימפנזי מאשר אצל אפרנסיס, ואז אנחנו מגיעים באמת לתגלית דרמטית. אני תמיד אומר, דמת, המשלחת שלידינו היא זו שמצאה אותו. משלחת שנמצאת 100 קילומטר דרומית לנו, משלחת מברקלי, ותחילתו של הממצא, הוא היה מאוד דרמטי למי שבאמת, האנטומיסטים שבעינינו, שהבינו מה באמת קורה. קודם כל מדובר ב5-5.5 מיליון שנים. שימו לב, אנחנו מתקרבים מאוד לנקודת הפיצול, לפחות על פי טענתם של המולקולר ביולוגיסט. ולא רק זה, אלא שרצף המאובנים שאני מציג לכם, אתם תראו שהוא הולך ומאשש בעצם את טענתם של הגנטיקאים, את השעון המולקולרי. אז הנה יש לנו כאן, זה היה באלף, תעזרו לי כאן, 1994. אני זוכר, היינו באדיס אבבה, והייתה התרגשות גדולה, זה היה סוד כמוס וכל זה. הסתבר שלמחרת ביום באדיס אבבה תהיה מסיבת עיתונאים, והדבר הקטן הזה הוצג. 5-5.5 מיליון שנים, ולמרות שכאן מדובר בשבר עלוב, אתם יכולים לראות יפה מאוד את הדברים הדיאגנוסטיים שהלהיבו אותנו מאוד. זה היה תחילת הגילוי. ומאז אותם שנים, המשלחת הזאת שנמצאת בערך 150 קילומטר דרומית לנו, במאמץ, אני רק מוריד את הכובע בפניהם, במאמץ עקשני ודבקות במשימה שלאור, בעיקר לאור השטח שיש להם, שזה שטח צחיח, ולהביא מים למקום הזה זה נסיעה של קילומטרים. כאן יש להם, כאן אתם יכולים לראות את הג'יפ שלהם, פה החפירה. האזור הוא מאוד מאוד שטוח, ולמה התגלית הזאת נפלה בחלקם? משום הנטייה הזאת של השכבות. ככל שהולכים יותר דרומה, השכבות שאני הכרתי לכם אותן בשיקופיות מהשיעורים הקודמים, השכבות הן בעצם נטויות, וככל שאנחנו הולכים יותר ויותר דרומה, זה האתר שלנו, ככל שאנחנו הולכים יותר ויותר דרומה, משום הנטייה הקלה הזאת של השכבות, שכבות יותר עתיקות נחשפות עקב האירוזיה. ובאמת, במקום הזה, יש לנו כאן שרידים, זה המחנה שלנו, פה בדיוק במקום הזה, והמחנה שלהם זה המידל-אורש בדיוק במקום הזה. ובאמת, במאמץ עילאי, הם הצליחו לאסוף כמעט 70 פרטים של אותו יצור מאז 1994, 70 פרטים כולל שלד שלם, אנחנו קוראים ליצורים האלה בשם ארדיפיתקוס, ובשם החיבה של אותה גברת שתכף תראו אותה, היא נקראת ארדי. זה יהיה נחמד מאוד אם יזכרו את השם ארדי. ארדיפיתקוס
רמידוס זה השם, השם הביולוגי שלו. אני אומר שוב פעם, הממצא בתחילתו היה מאוד מאוד עלוב. אנחנו יכולים לראות חלק מעצמות הזרוע, והדבר החשוב יותר, תשימו לב, קשה מאוד לזהות מה שאני מצביע פה, זה חלק של בסיס הגולגולת. וכאן אתם יכולים לראות, הפורמן מגנום הוא לא שמור כולו, אבל החלק הקדמי שלו כן שמור. והדבר הזה הביא להתרגשות גדולה מאוד, גם במשלחת השכנה שאנחנו, שמאוד קינינו בהם. אתם יכולים לראות את זה כשמחזיקים את זה ביד, אתם יכולים לראות כאן יש פתח האוזן, פתח האוזן בצד השני, וכאן יש לנו את הפורמן מגנום. כל שאר הגולגולת לא קיים. ולמה הדבר הזה כל כך חשוב? בגלל שתשימו לב, יש כאן הרבה מאוד חרירים, ותלמידי הרפואה צריכים לשנן את כל הדברים האלה בעל פה, ומה עובר דרכם וכל הדברים האלה. אבל יש אפשרות, גם אם אין לנו את כל הגולגולת כולה, למשל זה פתח האוזן בצד שמאל, זה פתח האוזן בצד ימין, יש אפשרות לבדוק את מיקומו של הפורמן מגנום ביחס למבנים שאנחנו מכירים את מיקומם אצל צ'ימפנזי ואצל האדם. ובאמת היה ברור שהפורמן מגנום הזה אצל האדם נכנס כאן הרבה יותר קדימה במרכז הגולגולת ביחס לפתחי האוזניים וביחס להרבה מאוד חרירים אחרים. הפורמן מגנום, דרך אגב, הרבה מאוד מבנים עוברים דרכו. יש לנו כמובן את חוט השדרה, יש כל מיני קרומים, יש כלי דם, יש... ואני באחת מבחינות, הבחינות בעל פה ששאלתי את הסטודנטים שלנו ברפואה, שאלתי אותו, תגיד לי, מה עובר דרך הפורמן מגנום? אז הוא חשב, הוא אומר, תפוח אדמה בגודל בינוני. לא זאת התשובה. אני מביא את כל התסבוכת הזאת, לא בשביל שתזכרו את כל מה שקורה פה, אבל תשימו לב, הנה יש לנו את החלק הזה, ואם אני רוצה, אני יכול למצוא את קו האמצע, ואם אני רוצה להמשיך הלאה, אני יכול לראות כאן, למשל, יש לנו כאן חריר שדרכו, זה נקרא הקרוטית, מכירים את הקרוטית? החריר דרכו נכנס, חלק חשוב מאוד של הספקת הדם למוח, נכנסת דרך החרירים האלה. וברור שככל שהוא, הפורמן מגנום, דחוק יותר קדימה, אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים יפה מאוד את הביטוי למיקומו הקדמי, ביחס למשל, חרירי הקרוטית ועוד הרבה סימנים אחרים. ואז זה היה ב-2009 במשטר צבאי כמעט, בסוד כמוס, הם יצאו בחוברת שלמה של סיינס שתיארה את כל מה שהם מצאו. זאת ארדי המפורסמת. עלובה למראה, אבל שימו לב, לא צריך להיות אנטומיסט מנוסה בשביל לראות, שימו לב על כף הרגל שלה, שהבוהן כבר חורגת לכיוון קו האמצע. גם האגן, דרך אגב, אני אראה לכם, טוב, זה התמונה, זאת התמונה, ואתם יכולים לראות את האגן. האגן הוא מדהים. המילה מדהים כבר איבדה בקרב הצעירים, הם איבדו כבר את המשמעות של המילה הזאת. כי הבאתי בורקס לילדים שלי ושאלתי אותם איך הבורקס, הם אומרים מהמם. אוקיי, ראינו את האגן הזה, זה היה מהמם. זה פשוט לא יאומן, בגלל שהחלק התחתון של האגן, שכאילו קשור לעובדה ש...
כף הרגל היא לא שלמה, החלק התחתון של האגן דומה מאוד לזה של צ'ימפנזי. החלק העליון של האגן, כולל מיקומם של הלהבים, דומה מאוד, לא, אני אנסח את זה אחרת. לא מפתיע משום שהפורמן מגנום כבר ראינו שהוא מאוד קדמי. כלומר, יש לנו כאן אגן שזה שעטנז ממש. החלק התחתון שלו כולו צ'ימפנזי, החלק העליון שלו כבר מזכיר, לא כמונו, אבל כבר מזכיר חלק מהדברים שמצאנו אצל אפרנסיס. וזאת הגולגולת. הגולגולת הזאת, גולגולת של נקבה, וגולגולת של צ'ימפנזי לכל דבר. וכאן כמובן יש הרבה קולגים שלנו, שחלקם לא ראו את המאובנים, דבר שרצוי לא להביע דעה לפני שאתה מסתכל על המאובנים, אבל חלק מהקולגים שלנו טוענים, רגע, אולי זה לא הומיניד. וזה כמובן מזכיר לנו את מה? את בית הכנסת של כפר נחום. מה זה? האם זה כבר צ'ימפנזי? האם זה הולך לכיוון שלנו? ואני אומר שוב פעם, אתם יכולים לבוא ולבקר. מה, אתם פרופסורים כאלה מפורסמים? אתם לא יודעים מה מצאתם? לא, אנחנו לא יודעים מה מצאנו. זאת אומרת, חלק גדול מאיתנו משוכנע שבאמת כבר צריך להציב אותו על קו התפתחותם של ההומינידים. ואנחנו, וכל ההתלבטות היא בעצם מה שדרווין ראה לנגד עיניו עוד לפני שהיו מאובנים. הוא קבע בספר החשוב שלו, הוא קבע שאין ספק שאנחנו נגיע לנקודה מסוימת בחקירות שלנו של מאובנים, שאנחנו נגיע למצב שלא נדע להחליט. זה כל יופיה של התיאוריה כאן, בדיוק כך. וזה כל יופיו של הממצא. הנה במבט מקדימה, ואני רוצה להראות לכם את הרקונסטרוקציה, או את השחזור הסטריאוליטי. אתם זוכרים שהראיתי לכם את ההדפסה התלת-ממדית, אפשר לקחת חלקים שהם נמצאים בצד אחד, אבל חסרים בצד השני, ואפשר להשלים את זה דרך המחשב, את כל הדברים האלה אפשר להשלים בצורה די מדויקת, אפילו יותר מדויקת מאשר הטבע צייד את הגולגולת. ככה שאנחנו רואים כאן גולגולת של, ממש גולגולת של צ'ימפנזי, עם אותם סימנים, השיניים הם די בולטות, אבל עם אותם סימנים בבסיס הגולגולת שכבר מעידים על כך שזה אולי צ'ימפנזי, אבל צ'ימפנזי זקוף למדי. אולי לא פרפקט, אבל הוא זקוף למדי. ואפשר לראות כאן, זו תמונה של לקוחה מסיינס, קולגה יקר שלי, יפני בשם גן סואה, שהוא מתמחה בשיניים, במאמר שלהם בסיינס יש לנו כאן, טוב, זה השורשים חשופים פה, אבל תשימו לב, יש לנו כאן את השיניים שלנו, יש לנו כאן את השיניים של הצ'ימפנזי, ויש לנו כאן את השיניים של רמידוס, או ארדי המפורסמת, ויש לנו כבר שרידים של לפחות 70 פרטים. ככה שהמדגם הוא גדול. חלקם כמובן עלוב, אבל עדיין יכול לספק הרבה מאוד אינפורמציה. דוגמה לאינפורמציה הזאת זה באמת הציור הזה. זה דבר שאפשרי רק באמצעות CT, מייקרו CT ומחשבים היום. ותוכנית שנקראת Finite Elements, ואנחנו יכולים לראות שה-Ardipithecus, ארדי, נמצאת ממש באמצע בין שתי הקונפיגורציות האלה. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את השן התוכנת של כל אחד מהם, אנחנו יכולים לראות השיניים שלנו, דרך אגב, אולי אני אראה את זה כבר, כן, השיניים שלנו, זאת האנטומיה של השן, אתם יכולים לראות שהשיניים שלנו, יש להם את האמייל,
האמייל, זה הפורצלן החזק מאוד והמבריק, ובתוכו יש לנו כאן את מה שנקרא הדנטין, ובתוך הדנטין יש לנו כאן את הקו, את המערון, את החלל הקטן הזה, שמכיל כמובן כלי דם, והוא כלי דם ועצבים, אל תשכחו, שמספק בעצם את המזון ואת החמצן לרקמה הזאת. אצלנו, כדבר ידוע מאז ומעולם, אצלנו הדנטין הוא מאוד מאוד עבה. כנראה חלק מההסתגלות לאכול הרבה מאוד גרגירים, לאכול שורשים, סביבה, כלומר מזון שיוצא מסביבה מאוד מאוד גסה, כלומר חול וגרגירים חזקים וכל הדברים האלה ששוחקים במהירות את הדנטין, סליחה, את האמייל, וזאת הסיבה שהאמייל שלנו במהלך האבולוציה הוא באמת אחד העבים ביותר. יש כמה דוגמאות נוספות שאני אראה לכם בהמשך. אצל הצ'ימפנזי הדנטין, האמייל, הוא דק מאוד. ואתם יכולים לראות, אתם יכולים לראות, למשל, בזמן השחיקה, אנחנו רואים את השיניים שלנו, שהדנטין כמעט ולא נחשף מהם. למה? כי האמייל מאוד עבה. והוא משמש אותנו שימוש מאוד פונקציונלי. לעומת זאת, אם ניקח את הצ'ימפנזי, אנחנו נראה שהאמייל הוא מאוד מאוד דק, והשחיקה המהירה מאוד מביאה לכך שחלק מהדנטין מתחיל להיחשף. זה לא חורים בשיניים, זה פשוט חשיפה של הדנטין. ולמה הדבר הזה כל כך חשוב לצ'ימפנזים? בגלל שזה הופך את השיניים שלהם למעין פומפייה. אוקיי? כל הבליטות האלה מביאות לכך שהם יכולים לגרוס, לשחוק, או מה המושג, אני לא יודע, אבל מעין פומפייה שאנחנו מכירים אותה כשאנחנו רוצים לעשות גזר מרוסק. ולמה הדבר הזה כל כך חשוב? בגלל שאנחנו יכולים היום לקבוע את אוביו של הדנטין, בעבר היינו צריכים לחתוך את הדבר. בבקשה? בעבר, אחרי אישורים רבים ומסע ומתן ממושך וכל הדברים האלה, לפעמים ניתנה לנו רשות לחתוך את השן בשביל לראות מה אובי הדנטין. היום ה-CT עושה לנו את הדברים האלה. לא רק שה-CT הזה עושה, אלא תוכנות מחשב יכולות לצבוע את אובי האמייל. אוקיי? את אובי האמייל. ותראו כמה שאנחנו רואים, ככל שזה יותר אדום, זה יותר עבה, ככל שהוא יותר כחול, הוא דק מאוד. ואנחנו רואים כאן את רמידוס, ממש באמצע מבחינת האובי של האמייל. אמרתי שיש לנו כאן עצם שהיא מאוד מאוד דיאגנוסטית ומאוד חשובה. היא נקראת המדיאל קיוניפורם, אוקיי? היא לא ברגל, והיא, העצם הזאת, היא באמת הבסיס להבנה של מה שקורה בכף הרגל. כי כאשר יש לנו את כף הרגל שלנו, על העצם הקטנה הזאת יש לה פסטה של מפרק, והפסטה הזאת כמובן פונה כלפי קדימה. פה הפסטה הזאת פונה כלפי הצידה, היא זו שמממשת בעצם את היכולת לפרוס את הבוהן הגדולה, לפרוס אותה לכיוון קו האמצע. אני אראה לכם כאן עוד טוב, זה הדברים שכבר דיברנו עליהם. כנראה
וזה שחזור, כנראה שאותו יצור, ארדיפיתקוס רמידוס, כנראה שהוא הרגיש טוב מאוד בללכת זקוף, אולי לא לגמוע את המרחקים הגדולים שעליהם דיברתי, כי הוא לא הסתובב בסוואנה, אלא הוא הסתובב בסביבה של חורש ויער, וכנראה שחלק גדול מהיכולת שלו ללכת זקוף, הייתה ללכת זקוף על הענפים. לא לטפס עליהם, אלא ללכת זקוף על ענפים לאורך קטעים ארוכים מאוד. פה אנחנו רואים את העצם הזאת שעליה דיברתי, ועל מה ש... מבחינת, קשה מאוד להעריך את הפרופורציות של הידיים והרגליים, בגלל שהעצמות לא שלמות, אבל אני רוצה להראות לכם כאן יפה מאוד את האגן, כשחלק די ניכר, חלק די ניכר מהלהב, הוא לא פונה ממש הצידה כמו שאצלנו, הוא בעצם באמצע בין מה שאנחנו מכירים אצל הצ'ימפנזי לבין מה שאנחנו מכירים אצל האדם. כף הרגל, אתם יכולים לראות, משמשת יפה מאוד ליכולת, עדיין ליכולת הקיימת לתפוס את הענפים. דיברתי על כך שהאגן, חלקו העליון, הוא קשור מן הסתם למה שקורה בבסיס הגולגולת, וחלקו התחתון, תשימו לב, האורך הענק הזה של מה שנקרא עצם השט, הוא מאוד מאוד טיפוסי לצ'ימפנזי. כאשר כל מה שצריך לעשות זה לדמיין שהיצור הזה הולך על ארבע נאמר, הבליטה האחורית הגדולה הזאת היא זאת שנותנת לו, מאפשרת לפשוט את הרגל בכוח רב אחורה, וגם להרים את הגוף בזמן טיפוס על עצים. אז ככה שהדבר הזה, אני לא יכול להיכנס לפרטים האנטומיים המדויקים, אבל הדברים האלה, אלה שמכירים את האנטומיה, זו אנטומיה מלהיבה ביותר. זה התפרסם ב-2009, שנת הולדתו של דרווין, יום הולדתו של דרווין, 200 שנה להולדתו ו-150 שנה להוצאת ספרו. ומי שהיה המורה שלי התקשר אליי ואמר לי, יואל, אתה לא יכול לחשוב על מתנה יותר יפה לדרווין מאשר להציג את החוברת הגדולה הזאת שכולה מוקדשת ליצור המופלא הזה. פשוט חיזוק שלא משתמע לשתי פנים לתיאוריה האבולוציונית ביישומה להיסטוריה של האדם. זה דבר אחד, ואנחנו, אני לא רוצה להרחיב יותר את הדיבור. הדבר החשוב להבין זה שככל שאנחנו באמת יורדים יותר ויותר למטה, אנחנו רואים משהו שדומה יותר ויותר לצ'ימפנזי. והדבר הפנטסטי ביותר, ואני כבר נתתי לכם את הרמז באחד השיעורים, הדבר הפנטסטי שבסוף נגיע לנקודת הפיצול הזאת, ויקפוץ עלינו צ'ימפנזי. יקפוץ עלינו פשוט צ'ימפנזי. ומהיכן הביטחון, אתם זוכרים איך הרציונל, מהיכן הביטחון, אם האנטומיה של הצ'ימפנזי שחי היום, היא תוצר של השנים האחרונות, אוקיי? היא ממש, נאמר, אני מגזים, ב-100,000 שנים האחרונות התממשה האנטומיה הזאת לכלל צ'ימפנזי. אם זה היה המצב, איך אנחנו יכולים להסביר שהאנטומיה הזאת מצויה מעבר לפינה באזור הזה? אלא אם כן, האב המשותף לנו ולצ'ימפנזי, דמה מאוד לצ'ימפנזי. וזה הסיבה לכך שהעץ הפשוט הזה הוא לא עץ סימטרי, שאיתו התחלתי את ההרצאות כולם, אלא עץ אסימטרי. ושכל עולם החי בעצם, כפי שראיתם בפעם הקודמת, כל עולם החי מאופיין
על ידי גיאומטריה, גיאומטריה אסימטרית, ואנחנו קוראים לזה, גם כמו שאמרתי, קולגים שהם לא יהודים, קוראים לזה the menoratry, אוקיי? the menoratry. כן, בבקשה. בכל רם. למי? פלורס? אוקיי, לא רציתי להיכנס לזה, בגלל שתומאי זה עוד דוגמה אחת שיש איתה בעיות. מה הבעיות? הגיל שלה, אני בדקתי את הגולגולת, למדתי אותה היטב. זאת גולגולת שמהלכת על שתיים. אבל גילה, לפי התאריכים שהם נתנו, היא נמצאה בצ'אד, לפי התאריכים שהם נתנו, גילה 7 מיליון שנים. כלומר, יש כאן איזו התנגשות עם השעון המולקולרי. וההתנגשות היא לא בהכרח התנגשות טרגית, משום שאנחנו לא בטוחים לגבי הגיל שלה. הגיל שלה הוא לא נקבע באמצעים רדיואקטיביים. זה יכול להיות, אם באמת הגיל שלה הוא נכון, השעון המולקולרי הוא הטועה. which כנראה שהוא לא טועה. אם הגיל שלה הוא לא נכון, אז אנחנו לא יודעים איפה היא. אוקיי? לכן נמנעתי מלדבר עליה. תומאי. זאת גולגולת יפהפייה מצ'אד. אולי בשיעור הבא, דרך אגב, השיעור הבא לא מתקיים משום חג, ושיעור לאחר מכן לא מתקיים, תשימו לב. אוקיי? כן, תשימו לב בתוכנית. שיעור לאחר מכן אני אביא את תומאי להרשים אתכם. כן, בבקשה. בכל רם. כן. נכון. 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 זה מה שאמרתי בפעם כן, נכון. זה מה שאמרתי בפעם הקודמת, נתתי את הדוגמה של האוקפי והג'ירף. הסוואנה נכחדה שם. סליחה, העצים נכחדו. כן, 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 יש שינויים. הרבה מאוד בעלי חיים עברו את הטראומה הזאת. אוקיי, אני רוצה עכשיו לקחת אתכם לתחילתו של מה שקורה מעל הפרנסיס. מעל הפרנסיס. מעל מחצית הדרך. ובכן, אני מחזיר אתכם בחזרה למעבדה שלנו. המעבדה הזאת היא מעבדה לכל דבר, אנחנו עושים את הפרדיקציות שם, ואנחנו הולכים לאשש אותן. היא רחוקה מהמעבדה הסטריאוטיפית שכל אחד מכיר, אבל זו המעבדה שלנו. ואני רוצה להראות לכם תמונה שכבר הראיתי לכם, ואני רוצה להסב את תשומת לבכם לקו לבן שרץ פה לאורך קילומטרים רבים. הקו הלבן הזה הוא לא יותר ולא פחות מאשר התפרצות של אפר וולקני, אחת ההתפרצויות של אפר וולקני, ששקע לתוך האגם הגדול. והדבר המעניין מאוד, שמתחת לקו הזה אנחנו מוצאים את הפרנסיס, את לוסי ובני מינה. אותם קופים מהלכים זקוף. מעל הקו הזה לא מצאנו שום דבר. במשך, וכבר ביליתי שם 30 שנה, ממש לא מצאנו שום דבר. הנה הקו הזה שנמשך לאורך קילומטרים רבים, ואני כבר הסברתי, את הקווים האלה ניתן לתארך, ואת הקווים האלה
אפשר לעקוב אחר הקווים האלה לאורך קילומטרים רבים, כמו ברקוד בסופרמרקט, זה אומר לנו בדיוק איפה אנחנו נמצאים מבחינה גיאולוגית. ואנחנו מגיעים, הנה יש לנו כאן, זה הלנדרובר של, הג'יפ שלנו, ואתם יכולים לראות את הקו הזה במקומות, רץ לאורך קילומטרים רבים. ועוד תמונה אחת עם הקו הלבן הזה, רץ פה, רץ פה והלאה. והדבר המעניין, כל מה שמתחת לקו הזה, סיפרתי לכם בשיעורים האחרונים. הפרנסיס, הדמיון הפנטסטי לצ'ימפנזי וכל הדברים האלה. מעל הקו הזה מצאנו כלים, כלי אבן. ואני בטוח שחלקכם יתעלפו. הכלים האלה, אתם כל אחד אומר בליבו, אצלי בחצר יש כאלה אלפים. אוקיי? אבל זה לא כך. הכלים האלה הם כלים שנעשים בצורה מאוד מאוד קונסיסטנטית. מי שעשה אותם, נמצא מעל הקו הלבן הזה, ומי שעשה אותם, בחר חלוק, תשימו לב, בחר חלוק, וראה לנגד עיניו, שאם הוא מתיז כמה התזות מהחלוק הזה, הוא מקבל חוד מאוד מאוד אפקטיבי. אנחנו קוראים לדבר הזה תרבות החלוקים. מאוד פרימיטיבי, ויחד עם זה, יש בזה פריצת דרך פנטסטית. משום שאתה יכול לדמיין את אותו הומיניד, יהיה אשר יהיה, שמסתכל ורואה מה יש בתוך החלוק הזה. ואיך לחלץ את הכלי הזה מתוך החלוק הזה. והכלים האלה הם לאלפים. אתם רואים, כולם קונסיסטנטים באותה צורה. חלק מהחלוק, תשימו לב, חלק מהחלוק עדיין נושא את מה שנקרא הפטינה, והחלק הזה הוא החלק המעוצב. ומאוד מאוד נוח להחזיק כזה דבר, גם לחפור בתוך האדמה, ואל תשכחו, מאחר ואין לנו את הניבים, ואין לנו את הציפורניים, גם להיכנס לתוך טרף, דרך האור שלפעמים מגיע לשלושה סנטימטר עובי, זה דבר שמאפשר את את היכולת הזאת. עשרה סנטימטר, משהו כזה. חמישה. אוקיי. כן, בתרבות האלדובית היא יותר משוכללת. אוקיי. אנחנו נדבר על זה. הנה כאן יש לנו פטיש גיאולוגי בשביל להראות לכם את זה. ואת הכלים האלה אספנו במשך שנים. מבלי לדעת מי בעצם עשה אותם. ובאמת יום בהיר אחד, כמו שנאמר באגדות, תמיד זה לקראת סיומה של העונה, אחד מאנשי האפר מוצא כאן את השבר הקטן הזה, באמת רק הם מסוגלים למצוא את הדברים האלה, זה חלק מהחך של הומיניד, הפעם רבותיי מעל הקו הזה. כלומר, מאוחר, לא יודע בכמה מאוחר, או אני יודע היום, אבל לא יודעים בכמה מאוחר, אבל מאוחר למה שנקרא התקופה של האוסטרלופיתקים. ולא רחוק משם, לא יאומן, אני ראיתי, כמובן יש יריות באוויר כפי שסיפרתי לכם, אני רץ לשם, ולא רחוק משם, החלק השני. וכאשר שמים את שני הדברים האלה ביחד, בדיוק לאורך קו השבר הזה, ויש לנו כבר את כל השיניים, אספנו את כל השיניים, אנחנו רואים כאן חך שהוא כבר לא אוסטרלופיתקוס. קשת השיניים, זה דברים שלא דיברתי בה לפני עשור, נכון? זה דברים חדשים. קשת השיניים היא בעצם דומה מאוד לקשת השיניים שלנו, וכבר הזכרתי את העובדה שקשת השיניים שלנו היא זו שמצדיקה את המושג קשת.
בגלל שהיא באמת פרבולית. ואתם יכולים לראות גם שהיא מאוד מאוד אחך, מאוד עמוק. כל אחד יכול עם הלשון שלו להיווכח בעובדה שגם אצלנו החך הוא מאוד עמוק. ואם שמים את מה שמצאנו מעל הקו וחך שנמצא מתחת לקו, אתם יכולים לראות יפה מאוד שכאן מדובר במשהו שדומה לצ'ימפנזי, ופה משהו שבאמת כבר מזכיר אותנו, ואנחנו ידענו אז, ניקח איזה שלוק, אנחנו ידענו מיד, ההתרגשות הייתה גדולה מאוד, לא בגלל שמצאנו משהו יותר קדום, להפך, משום שמצאנו משהו יותר מאוחר. וזה משהו שדומה מאוד להומו, כלומר, לג'ינוס, לסוג שלנו. לא יודעים איזה הומו, אבל זה לא אוסטרלופיתקוס. ואם אתם זוכרים את הרצף הזה שהראיתי לכם כשדיברתי על אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, אתם רואים שהוא באמצע בין הצ'ימפ לבין האדם, ונוסיף עוד אחד, תשימו לב, זה באמצע בין זה לזה. כלומר, יש לנו רצף פנטסטי, יש לנו רצף פנטסטי של, של לפחות רצף פנטסטי של אחת מהמערכות שעליה יש לנו אינפורמציה עליהן. גם השיניים, גם הניבים, כל הדברים האלה הם באמת מזכירים מאוד את השיניים שלנו. קצת יותר גדול מהשיניים, קצת יותר גדול מהחך שלנו, אבל מבחינת צורה זה אותו הדבר. ואם אנחנו לוקחים את קו האמצע, שהרי הפרט הזה נמצא בשני חלקים, אתם יכולים לראות, סימנתי כאן באדום, את עומקה, את עומקו של החך. וכאן עומקו של החך הוא בדיוק כמו של צ'ימפנזי. פשוט צ'ימפנזי, אפשר אפילו לראות כשהם מחייכים, אפשר לראות שכל הרקמות הרכות של החך, אפשר לראות אותם בחיוך שלהם. פרנד, זאת הייתה באמת, אני אעבור על זה כי לא יהיה לי את הזמן לדבר על זה, אבל אני רוצה להכין אתכם לקראת מה שיהיה בפעם הבאה. כלומר, יש לנו כאן את לו, יש לנו את הצ'ימפנזי, יש לנו פה את לוסי, את לוסי שמוביל אל האדם. הראיתי לכם מה קורה כאן לפני, ונתתי לכם גם רמז מה קורה מעל לוסי, מעל הקו הלבן הזה. והדבר החשוב שאני רוצה שתבינו, בדיוק כמו שראיתם באותו דגם מנורה שראיתם שהבאתי את זה בשיעורים, גם לאורך קו התפתחותם של ההומינידים יש ענפים וענפי משנה והרבה מאוד יצורים, הרבה מאוד יצורים שכפי שכבר הקדמתי ואמרתי בשיעור הראשון, אני חושב שהם הרבה הרבה יותר מעניינים מההיסטוריה שלנו. ואמרתי, ההיסטוריה שלנו, בסך הכל, אני כל פעם מפתיע את המאזינים שלי מחדש, ההיסטוריה שלנו בסך הכל היא משעממת מאוד. אחרי שכבר הלכנו זקוף, וכאן מדובר הליכה זקופה, זה כבר קרה פה, אחרי שכבר התרוממנו על שתיים, ההיסטוריה שלנו כל כולה עלייה הדרגתית בנפח המוח, והתקפצותה של מערכת הלעיסה. אתם תראו בהמשך, מאוד משעמם. בבקשה. מוצלחת בסביבה שלה. לא, אני אמרתי, הוא היה כמו האוקפי והג'ירף. אוקיי? וצריך לזכור את הנקודה הזאת, לאנשים קשה
לאנשים שלא מצויים בדברים האלה. קשה מאוד, אנחנו מדברים על מין, כשאנחנו מדברים על מין, אנחנו מדברים בלשון יחיד, אוקיי? אבל למעשה המין זה לא, אין כזה דבר. המין מורכב מהרבה מאוד פרטים והרבה אוכלוסיות, ואין שום סיבה בעולם שאוכלוסייה אחת והאוכלוסייה אחרת will communicate איכשהו. אם they communicate, הם לא הופכים להיות מינים שונים. כן, אז מה, אז אני אומר שההיסטוריה שלנו, כפי שאתם תראו בהמשך, המשך הקורס, הוא באמת היסטוריה די משעממת. כאשר שיא התקפצותה של מערכת הלעיסה מגיע אצלנו, הומו ספיאנס, וזאת הסיבה, כי כבר רמזתי על זה קודם, זאת הסיבה שרק אצל הומו ספיאנס יש סנטר בולט ואף בולט, משום שכל מה שקרה בין שני המבנים האלה התכווץ אל תוך הגולגולת. זה כל הסיפור. וזאת הסיבה שיש לנו סנטר. אבל, לעומת זאת, כל שאר הענפים שהתפצלו והלכו לדרכם הם, הם הדוגמאות האקזוטיות ביותר בסיפור האבולוציה של ההומינידים. ואני רוצה להכיר לכם, כי לוסי, כמו שיש לנו כאן אב משותף להומינידים ולצ'ימפנזים, לוסי ובני מינה הם אידיאלים לשמש אב משותף להומו ספיאנס שהגיע עד היום, ולענף נפרד מאוד מיוחד ומאוד מיומן, ספציאלי מאוד. הענף הזה, אנחנו קוראים לו בשם כולל, אנחנו קוראים לו האוסטרלופיתקים המגושמים. רבותיי, הם מעניינים. ואתם שתיים או שלוש הרצאות הבאות יהיו מוקדשות להכיר לכם את הדבר. הם המעניינים מבחינה אנטומית, מבחינה אקולוגית, מבחינת אבולוציונית, מה שעבר עליהם. הם התפתחו גם הם מהייצור הזה, מהאב המשותף לוסי נאמר, מהאם המשותפת לוסי, והגיעו בסופו של דבר עד לפני מיליון, מיליון וחצי שנים, ונכחדו, הענף הזה נכחד, לא הגיע עד היום. הענף הזה הוא ענף צמחוני, הצמחונות הולכת והופכת להיות יותר ויותר מובהקת. הענף הזה הופך להיות יותר ויותר ספציאלי במערכת הלעיסה שלו. והענף הזה, מבחינת נפח המוח, נשאר במה שנקרא בקיפאון, בסטייסיס. אין התפתחות של נפח המוח. כלומר, בין לוסי ובין אחרון האוסטרלופיתקים המגושמים, רובוסטוס, כמעט ואין הבדל בנפח המוח. ובאמת גם, לאורך הענף ההתפתחות הזה, גם אין כלים, בגלל שנפח המוח של לוסי, שנשאר לאורך הענף הזה, לא אפשר את יצירתם של הכלים. אני אראה לכם, רק כספתח מה שנקרא, אני אראה לכם את היצורים האלה. זה יצורים שאנחנו קוראים להם האוסטרלופיתקים הרובוסטים. אתם שמים לב למשל, נפח המוח שלו הוא קטן, 600 סמ"ק, אבל מערכת הלעיסה שלו היא אימתנית. כאשר נתגלה היצור הזה, קראו לו בעצם מפצח האגוזים. כי הוא היה ממש כאילו מפצח אגוזים. ואתם תראו, אז היה ידוע רק פרט אחד. היום אנחנו מכירים הרבה מאוד מהפרטים האלה, הם אימתניים. הדבר הנוסף, תשימו לב שיש לו קרבולת של עצם על, בפסגת הגולגולת. אצל האדם זה בדיוק ההפך. יש לנו, האדם המודרני, למרות שהוא כבר לא חי, יש לנו את מערכת הלעיסה הצנועה מאוד, אבל נפח המוח הוא גדול מאוד. ומה בעצם קרה פה? למה נכחד הענף הזה, הוא נכחד? אנחנו נכיר אותו הרבה הרבה יותר טוב. הענף הזה נכחד משום, וזה סיפור די בנאלי ודי חוזר על עצמו בעולם החי. אני לא מדבר על היכחדויות דרמטיות של
של מטאור שפוגע בכדור הארץ, אבל רוב רובם של היצורים הם פשוט נכחדו משום שהם הפכו להיות יותר, הם הפכו להיות יותר ויותר ספציאליים, ובספציאליות יש סכנה גדולה. הם יכולים, הם מצד אחד זה ספקטקולרי כמה שהם מסוגלים לנצל את הנישה האקולוגית שהצמיחה אותם, ומצד שני הם הופכים להיות עבד נרצע של אותם תנאים מאוד מאוד ספציפיים. כל שינוי הורג אותם, אמר נובמבר, נכון? כל שינוי מהווה סכנה. ואני תמיד לסטודנטים אני נותן דוגמה את הקואלה. הקואלה הדוב החמוד הזה, שהוא בכלל לא חמוד, אבל הקואלה זה יצור ספציאלי מאין כמותו. קשה מאוד למצוא אותו בגני חיות, משום שהוא ניזון מעלים, או למעשה מניצנים של אקליפטוס מיוחד במינו. והוא עושה את זה בצורה פנטסטית. כל מערכת התנועה שלו היא לטפס ולחפש את הניצנים האלה. כל מערכת העיכול שלו ומערכת הלעיסה שלו מיועדת לנצל את הנישה הזאת. אבל כמובן שברגע שאקליפטוס כזה נעלם, זה פסק דין מוות, הוא לא יכול. זה כמו ש סבתא שלי, שאף פעם לא הכרתי אותה, הייתה אומרת, מי ששם את כל הביצים בסל אחד, יש בזה סכנה גדולה. והדוגמאות הן רבות מאוד. כי אין כאן שום דבר מתוכנן ואין כאן שום דבר, זה הכל נובע מתוך עצמו. הנקודה המעניינת היא שגם אנחנו, גם אנחנו יש לנו ספציאליזציה. אני לא מדבר על ההליכה הזקופה, אבל מה הספציאליזציה שלנו? זה נפח המוח העצום שלנו. וזו ספציאליזציה יחידה בעולם החי. למה? משום שככל שהיא מתפתחת, בניגוד לכל שאר הספציאליזציות, היא עושה את הייצור לפחות ופחות תלוי בבית גידול מסוים. ולראיה, 7 מיליון בטלנים שמסתובבים על פני כדור הארץ. שבעה מיליארד, כן. וזאת הספציאליזציה מאפשרת לנו להיות בקוטב, מאפשרת להיות באלסקה או בקוטב או בסהרה, מאפשרת לנו להיות ביער הגשם או במישורים של אוסטרליה. זאת הספציאליזציה שהעיפה אותנו לירח וגם לעמוק לים. כן. יותר חזק. אני רק מזכיר אותה, אוקיי? לא, אני רק עושה את זה בצורה דרמטית. השכבות היותר צעירות והשכבות היותר. ברור שמה שמתחתיו זה יותר ישן, מה שמעליו זה, ואני יכול כבר להגיד שהכלים האלה והלסת הזאת של הומו, זאת בעצם 2,400,000 שנים, אוקיי? 2 מיליון, כן. מצוין, כן. אנחנו נדבר על זה. בגלל זה רמזתי, אמרתי שיכול להיות שנפח המוח וההתכווצות של מערכת הלעיסה, לא במובן הלמרקיסטי, אוקיי? אנחנו נדבר על זה. אבל יכול להיות שהם קשורים אחד בשני. יש עוד דבר חכם שרציתי להגיד? לא, אני חושב שבזה סיימנו, ואנחנו נתראה בעוד שבועיים.